lo cumpla, que lo cumpla. Que lo cumpla feliz. Seguí, Miriam. Miriam, seguí cantando. Seguí cantando. Hoy la mea, יום הולדת, יום הולדת, יום הולדת שמח. מי הכלב מנירה? אני לא חושב. לא חשבת? פספסת ממש את ההזדמנות. ביקשתי כבר מזמן, על אותו יום הולדת אי אפשר לבטל. טוב, מוכנים? מוכנה? 3, 4 ו... פורסה! טוב. עכשיו מי מזל טוב. אבל... Mira, y un besito mío del cumpleaños de Mazal Tov. ¿Me quieres dar un besito? יאללה, רוצי לגלי. רוצי לכי הגלי. Vení un Mazal Tov, ¿me das? Aquí. Un besito de Mazal Tov. Un cosito, ¿dónde está mamá? Vení, mi amor, vení. בלחי, דמי בלחי. יופי. אוי, איזה כיף. לא משתפת פעולה. יש לו פה הרבה. להקריא? לא. בבקשה. כן, זה לא מתנגדת. גלית היקרה, לכבוד יום הולדתך אנו מוסרים לך הרבה מזל טוב, נשיקות ואהבה. נוסיף גם יישר כוח ובהצלחה לרגל העבודה החדשה. ולא נשכח גם את מאכלים ואוהבים, ליבי הקטנה, מיה הגדולה, הזוי, הגיס אסף ואחותי תינה. נכון, כי גלית אל האחותית אל המאמי, נכון? וואי, זה יפה. וואי, מה צריכה קטנה? רק שזה יתחיל. מקסים. וואו. Hay que devolver la cajita. אין דווי דרי. וואו. אני לא בטוחה, A ver, pone para acá, pone para acá. No, no muevas. Muy bien. נכון יפה? ¿La cajita tiene que devolverla? ¿La אז לא cajita? תודה לליבי. היום יום הולדת. Mira qué lindo. ¿Qué le pasa a la bolita? Otlo. Otlo. 1, 2, 3. תנך כלהר, אתה צריך לקרוא מה כתוב. לא על זה. ישראל. יופי. עכשיו על החולצה תקרא מה כתוב. מה כתוב פה? מה כתוב? אקסטרים. Life to fly. לא, באמצע. סרף משהו? קיץ אפילו. קיץ. זה קיי, אני לא מצליח להבין את זה. למרות שלא עשיתי קיץ כבר איזה 3 שנים. לא משנה, אבל עדיין love to fly עם קיץ סרפינג, לא? מאוד יפה. רגע, זה רק א', יש שם עוד. כן, רגע. נמצא בצבע צע. עכשיו שיקרו, אבל זה פשוט. הנה ילד, תראי איך מצא. וזה פבלו עשה. את יודעת מי עשה את זה? מי עשה את זה? אבא. לא. לא. סבא עשה את זה. סבא פבלו עשה את זה. וואו, הוא עשה את זה. ראית? זה סבא פבלו עשה, והוא נתן לאבא מתנה. בלי הקופסה ולנחתו. זה בלי הקופסה? ואסף? מה כתוב פה? זה... הלאה, כלא עברה. נכון, זה מי יודעת את זה. הנה, ולאמא שלי יש עוד. אתה יודע מה זה. תודה רבה. נכון? את יודעת מה כתוב פה? אסף. מי זה אסף? את מכירה את אסף? מי זה אסף? אנחנו נעשה אחת, רגע, בלי המצוי הקופטה. יופי.
את מוכנה? נעשה 1, 2, 3 ו... רגע, אבא יגיד 1, 2, 3 ו... ואז נעשה, בסדר? בבקשה. פרשס. איפה הכובע? כאילו שזה יהיה טוב ליד על האצבע הזה. עיניי פרשס. שימי לי את הכובע. כן, את רואה שזה לא יהיה על האמצע של הלחוץ, אלא שזה... אני אוהבת... תגדיל במידה. אני אגיד לך, כי אני אוהבת דווקא שיש קצת מרחב. תעשה לה כמו קודם שתצחק. לא, זה נהיה לי פטריות. אם זה צמוד. וואי, עינת, למה אני מה זה רבע? ניתן לי, אז תאכלי בה. לא רוצה, אבל אנחנו יש מלא אוכל. ואנחנו לא אוכלת, כי אמרתי את זה. מה, אני אשב לבד? מה פתאום? מה איתנו? איזות, כולכם איזות. אני קושרת את זה לך שווה כל הזמן. כן, תקשרי ו... באמת שהייתי עם תמר שאתה נראה? בפינה של הרחוב, אני שואל נדי, אהלן. תכיר, תכיר, זה אח שלי, אז הוא אומר, מה, במקרה? אני אומר לו, כן. זה היה הזוי המפגש הזה. כן, האמת שכן, בכל תל אביב בדיוק כל נדי בדיוק על גבולות האופניים, אז הוא בא לך ברגל. נשברת, נשמע, נשברת. זהו. לסיכות. אוי אוי אוי. זה מוטו זה לתת אותו. גובלתי לשתי. Con el dogo, luego sale y una vez. Pero no tengo cosita.